חלק חמישי בקיצור, נראה לי. וזה איתן, אם אתם לא זוכרים, זה איתן כאן מהביג גיימר, או מי שיתחיל לראות רק באמצע פרייב. ומי שיתחיל לראות רק מהאמצע ולא מכיר את המשחק, אין לו מזל. כי אז הוא יחשוב, זה סתם להתקין מצלמות, להסתכל במפות, וזה אפילו לא יחיד. אז שיחכה ללילה, חבר חבובי. שיקרא על מה המשחק לפני שהוא... ואם אין לו כוח לקרוא והוא עצלן והוא לא אוהב לקרוא דברים, כמוני. אז... טוב, לפעמים אני לא אוהב לקרוא, לא יודע. לא, אני לא כל כך... אני קורא רק שמכריחים אותי. אז שישאל אותי, תאמינו לי, אני אומר לך, זה אומר למי שהתחיל לראות הרבה חלק הזה, עכשיו זה כן נחמד, אתה מתקין מצלמות, רואה דברים, יש לך נשקים וזה, יש לך חברים, בלה בלה בלה, אבל בלילה אתה שורד את החיים שלך נגד חייזר, אתה יכול להסתכל במצלמות ולראות איפה הוא... תראו את החלקים הקודמים ותראו איך שמתי את המצלמות. בפעם הראשונה אני פשוט רצתי לכמו איזשהו מטורף בלילה. חזרתי לקרוון, ראיתי שהחלונות שלי שבורים כמובן, כי רוב פעמים ריק פשוט פורץ לי מהחלון. וזה מעצבן. יואו, זה טיימינג. לא צריך יותר GPS, אני רואה את זה כבר. זה לא GPS, אבל זה דומי. אני כבר עוד מעט יכול לדלג על היום הזה, אני אפילו לא צריך אותו. יש את זאתי, רגע לא יש מצלמה טובה יותר. הנה. כן, ומה שאתם אל תחשבו שאני אצא בזמן הקרוב בלילה. אחרי זה קשה עד שאני בא למדרגות 5 שנים. עד שאני נכנס למדרגות 5 שנים, אז תרגעו, אני אצא רק מתי שאני באמת אהיה מוכן לזה וידע לעלות למדרגות בצורה לדעתית, כי כאן יש לי עכבר שטיח ואין לי כאן חזיק עכבר. זה איזשהו סרטון מבטיח שאני גם נראה איך אני נראה, לא רק, ואני לא רק אצלם רק את המסך. ואני אראה את זה רק סרטון אחד, שאני לא עושה את זה אותו. בואו נראה מה רואים במצלמות. פעם לא שמתי מצלמות כזה רחוק. או! כל הכבוד. זה נראה מגניב. בואו נראה את זה. מי זז? חברים. חברים וכאלה דברים. או! אני לא התקנתי מצלמות במקומות חשוכים. ברור שריק עכשיו לא יבוא. בואו, זה בקם שתיים. טוב, הגיע הזמן להתחיל את הלילה. תקווה שריק יעשה לי טובה ולא יפרוץ לי דרך החלון. רמז. דילגתי על הלילה, להקים בדלגי, אין. לא, יופי. ושאני לא צריך לראות את הצבעות.
זוועות. טוב, מצלמות תמיד היו קצת קריפיות, אפילו בבוקר, כי הם שחור לבן וזה ממש נראה כאילו שזה לילה בכל זמן. אל תחשבו שאני יוצא. לי לבלות את כל הלילה כאן. חץ. דווקא נשמע די נחמד כאן. שנייה, אני רואה... בוא לכאן, אם זה לא ריק, מי זה עוד? חזיר, תרנגול, אייל. משהו זז, משהו חי. כי זה רק... זה מראה לי את האדום המעצבן הזה רק אם יש צורת חיים. שמלחיץ אותי בכל פעם. וופ. מי זה כאן? מי החמוד? היא מעז לעמוד נגדי. כמובן. באמת שזה הפסיק לראות לי שמישהו זוז כאן. הבנתי, בסוף זה יהיה חייזר שזוז כאן. כלומר, אני אקרא לו חייזר. היי, קול, אני יכולה להדליק את האור הזה. אין אף אחד מהצד הקדמי של הקרוון. שזה דבר טוב, אבל רק כדאי בו משהו מהצד האחורי. עכשיו ובגלל שאני אוהב למתוח, אז אני עכשיו אסיים בחלק המותח ואגיד שנפגש בחלק הבא של ריק, וביי ביי.